צהריים טובים, ברשות ראשי הישיבה, דוקטור טובה ליכטינשטיין, ברשות המשפחה, מוריי ורבותיי וגבירותיי. למעשה רציתי לפתוח את המושב הזה בכמה ציטוטים מתוך דברי הרב, אבל טוני פשוט לקחה לי אותם אחת אחרי השני. נשאר לי אחד. אני אומר, מה שנשאר לי ברעיון למקור ראשון, אלישיב רייכנר, הרב התבטא כך, במרוצת הזמן יצטרכו למצוא את הדרך איך לשלב ולגשר בין ההלכה לבין השאיפות התורניות של אנשים והתרומה שהן יכולות לתרום. השילוב שלהן יעשיר אותן ויעשיר את הקהילה. רש"י על התורה מביא את דברי הספרי על הציווי למנות שופטים. התורה אומרת, הבו לכם אנשים, והספרי תמע, וכי יעלה על דעתך נשים? אנחנו אומרים, רש"י, מורנו ורבינו, על דעתך זה לא עולה, על דעתנו זה עולה. אחרי שזה עולה, יכול להיות שזה גם ירד, אבל אנחנו לא חושבים שזה מדובר בשיגעון. הציווי לבנות עולם ניתן גם לנשים וגם לגברים, לעובדה ולשומרה. במושב הזה אנחנו באמת מבקשים לדון בשאלה המעשית של שילוב נשים במרחב הציבורי. נושא לימוד התורה שהרבנית טוני פתחה בו והסבירה כל כך יפה את עמדותיו, יידון יותר במושבים הבאים. הנושא הנפיץ יותר של שילוב נשים בעולם, במרחב הציבורי, הוא זה שנעסוק בו במושב שלפנינו. ואנחנו באמת נמצאים כאן בין שני כתבים קיצוניים, שבוודאי רבינו הרחיק אותנו משניהם. מצד אחד נשמעים קולות שמתרבים בשנים האחרונות, של פריצת המחויבות לתורה ולמצוות, קולות שמערערים בכלל על סמכותם של גברים לומר איזושהי מילה הלכתית בנושאים שקשורים לנשים, קולות שקשורים לתהליכים שהחברה עוברת של פריצת ושבירת הסמכויות והמגבלות, ומול אלו ברור לנו שכל מי ש רואה את עצמו מתלמידיו של אהרון מחויב להלכה, אפשר להתאים להתווכח מהי ההלכה, אבל זאת נקודת המוצא האחת והברורה. ומן העבר השני, בכיוון ההפוך, כפי שכבר הוזכר כאן, עדיין יש מקומות שלא מובן בהם הצורך להתאים את ה עולם המרחב הציבורי למציאות המשתנה. כמי שמאמינים בתורת חיים, אנחנו מאמינים שהשינויים המשמעותיים שעברו בדורות האחרונים על עולם לימוד התורה של נשים, על מעמד הנשים, צריכים לבוא לידי ביטוי גם בחיי המעשה. ובתוך זה הפער בין ההלכה לבין המסורת, בין מה שהוא קו אדום למה שאיננו קו אדום, היכולת לתת את אותה תשומת לב, לעשות רחת רוח לנשים כפי שהוזכר כאן, ולא רק מצד הרגישות לכבודה של האישה, אלא מצד האמת שבדבר, מצד העובדה שהנוכחות הנשית בעולמנו צריכה לבוא לידי ביטוי גם בתוך עולם הקודש. כיצד אנחנו עושים את זה? בבית הכנסת, באירועים, בחתונות, בברית מילה, בכל מיני אירועים נוספים, כיצד אפשר למצוא את האיזון הנכון שבין שמירה על ההלכה והמסורת מצד אחד, והרגישות לשינויים שחלו במציאות ולכבודן של אנשים ולרגישותן מצד שני. אנחנו נקיים את המושב הזה בשני סבבים. בסבב הראשון נבקש להתוות את הקווים העקרוניים, מהם גבולות הגזרה של הדיון,
ובסבב השני ביקשנו שגם תהיינה התייחסויות לנושאים ספציפיים כפי שנזכיר בהמשך. משתתפים כאן בסבב הרב עזרא ביק, זקן הרמים בישיבת הר עציון, תלמיד חבר של מורנו הרב, סליחה שאמרתי את האמת, דוקטור תהילה אליצור, מורה מלמדת גמרא וספרות חז"ל במכללת הרצוג, במתן ובבתי מדרש נוספים, והרבנית דוקטור מיכל טוקיצ'ינסקי, שעומדת בראש תוכנית ההלכה בבית המדרש שלנו במגדל עוז, ראשת בית המדרש בהיכל שלמה. נראה לי לפי הסדר הזה, בבקשה. הזמן המוקצב 10 דקות, אפשר פחות, אבל אי אפשר יותר. מי שמכיר אותי יודע שאני לא רגיל לדבר 10 דקות. בעזרת השם, אני אגיד רבע ממה שרציתי להגיד. הנושא למושב הזה רשום בו המרחב הציבורי. יכול להיות שיש חלקים אפשריים של הנושא שאני לא אתייחס להם, כי נדמה לי שהם מחוץ לתמונה, לפחות מה שאני רוצה לדבר, ואני רוצה להגדיר את זה מראש. אני לא אדבר על נשים בהנהגה ציבורית, שזה מושב אחר. אני לא אדבר על דברים שיש בהם דיון הלכתי פחות או יותר צרוף, כלומר, לא נדבר על איסורים. במובן המרחב הציבורי, אני חושב על התחום, המרחב, של עיצוב חיי קהילה, הניהוג של הציבור, מה שאנחנו קוראים ציבור בהלכה, אוטומטית המחשבה הראשונה היא לבית הכנסת, אבל יש גם תחומים אחרים. ואני רוצה להתחיל ממשהו שהוא לא מגדרי, לא קשור לפחות מפורש, לא קשור לא לסחרים ולא נקבות. משה רבינו מביא את עם ישראל לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. גוי קדוש זה נושא אחד, כשמדובר על המרחב הציבורי, אני רוצה לדבר על המושג של ממלכת כהנים, מילה כהנים זה משרת. יש כאן חזון, ואתם תהיו לי ציבור, ממלכת כהנים, ציבור שהגדרתו, זה ציבור שעובד, משרת, עובדי השם. אני טוען שאפשר לראות את ההיסטוריה הכללית בת אלפי השנים של עם ישראל כניסיון בתהליך של הגשמת היסוד הזה, בהנחה שאנחנו עדיין באמצע הדרך. לתת דוגמה אחת, במשך רוב ההיסטוריה של עם ישראל, תלמוד תורה, לא כמצווה שמקימים אותה לפי כללי קיום מצווה עם שיעורים וכן הלאה, אלא תלמוד תורה כביטוי מרכזי לעבודת השם של כל יהודי ויהודי, כפי שכתוב בספרי, ואתם שם לוקחים איזו עבודה שהיא בלב, והוא אומר, זו תלמוד תורה, לא הייתה נחלת הכלל. זה היה מקובל ונורמלי, בלי עוררים שיש קבוצה מסוימת שלומדת תורה כמשימה פנימית מרכזית בחייהם. ורוב הציבור, אכן בצורה, ברמה אחרת לחלוטין מאשר היה נהוג במות מסביב, הזכרים ודאי כולם ידעו ידו ובקרוא, ורוב האנשים גם כן, אבל למדו 2, 3, 4 בחדר כדי להגיע לרמה תפקודית של קיום מצוות. ואחר כך השאירו את זה לאליטה שלומדת תורה. זה לא ביטוי של ועדת השם שלהם. אולי פעם בשבוע שמעו שיעור, אולי לא. הדבר הזה עבר מהפכה במאה השנים האחרונות. היום, ב-50 שנים האחרונות,
היום זה מקובל כדבר יסודי בציבור שלנו, שכל אחד אמור ללמוד תורה ברמה, ולהמשיך ללמוד תורה אחרי שלב ההכנה, שלב החינוך שהוא מקבל, שמקבל בישיבות. הרחבה נוספת של התהליך הזה, שהוא רק בין שני דורות. אני עוד זוכר, אמרו שאני סגן הרמים, זה קצת מדכא, אבל בכל זאת אני אדבר מהר, אבל אני עוד זוכר בצעירותי, שגדלתי בבית כנסת, שכולם, 300 משפחות, כולם שומרי שבת, היה שיעור אחד בשבוע בבית הכנסת, בשבת אחרי הצהריים של הרב, בגמרא, לא ברמה הכי עמוקה ויותר, למדו גמרא, והיו שם ארבעה שומעים, שלושה היו מוסמכים של הישיבה, ועוד יהודי אחד, אבא שלי. 297 משפחות דתיות, שומרות שבת, גם שומרות שבת במסירות נפש. זה היה מדובר אנשים שעברו את ימי השפל בארצות הברית והמשיכו לשמור שבת. תורה זה לא, זה לא היה כמושג. הרחבה של התהליך הזה של רק שני דורות, זה שכן, גם נשים לומדות תורה. שברור שכולם זה מהפכה, אבל תדעו, זה מהפכה שהמשך מהפכה של כלל הציבור. אני אומר שכמצווה, יהודים יוצאים מדי מצווה. לפי פשט הגמרא, יש חולקים, הר"ן חולק על המקום, אבל לפי פשט הגמרא, מצוות תלמוד תורה יוצאים פסוק אחד בבוקר, פסוק אחד בערב. אז כלל הגברים לפחות זאת, וגם אנשים שבאמת קראו קריאת שמע, אז יצאו. זה לא הנושא, הנושא זה לא אם קימו מצווה אחת מסוימת, אלא מה שברור היום, מה שתמיד היה ברור לאליטה הלמדנית, וברור היום אני חושב לרוב הציבור שלנו, שתלמוד תורה זה הביטוי של הקשר שלך, אחד מן הביטויים של הקשר שלך לקדוש ברוך הוא, ואי אפשר להיות עובד השם אם לא, עובדים את השם באינטליגנציה ובשיתוף של חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, זה דבר שלא קשור להגדרות המצווה. גברים לא חייבים, מבחינה טכנית, ללמוד יותר, אולי משני פסוקים ביום, אנשים לא חייבות ללמוד בכלל. אבל השאלה היא, איפה עבודת השם של, של הבן אדם הזה? וזה נוגע גם לדברים אחרים, כי בכלל, במשך הרבה הרבה דורות, ואני לא בא לבקר ולא בא לשבח, אני חושב שיש א' סיבות היסטוריות, ואולי יש גם סיבות רוחניות עמוקות, זה תהליך. ואם יהודים מקיימים מצוות, אז צריכים לחכות עד שהתהליך יתקשם במשך הרבה הרבה דורות. היסטוריה זה דבר חשוב מאוד בעם ישראל. זה לא רק בתלמוד תורה. ההיסטוריה של עם ישראל בנוי על כך שיש עובדי השם במקצוע, יש עובדי השם בפול טיים, ויש יהודים אחרים שהם תומכים בהם. אבל הגשמת ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, ואתם תהיו למלכות כהנים, זה שעם ישראל כעם, כציבור שלם, זאת הגדרתם. הם לא כמו אנשים אחרים, הם עובדי השם, זה תפקידם בעולם להיות כהנים, כמו שכהנים מופרשים מהלא כהנים, אז עם ישראל מופרש מן העולם באותו מידה בדיוק. היום, וזה דבר שצריך להפעים בנו, היום הדבר הזה מזורז ביותר, כנראה שיש לזה השפעות של כנפי רוח ההיסטוריה, והתחלת את הגאולה. לא אחר, לא אחד מן הרבנים הציוניים המודרניים במיוחד, אבל זה ידוע שלבבת שרבה היה דורש התנערי מיפר קומי על השכינה, כפי שזה אכן הכוונה של המשורר במקור בלכת דודי, והוא אמר שהנפקמין ההלכתית לדורנו, דור, התחלת לדגעו לה במונחים של חב"ד, זה שנשים לומדות תורה. הייתה לו הגדרה מסוימת, איזו תורה צריכים ללמוד, אני גם לא מסכים להגדרת התורה שהוא התחיל גם לגברים, אבל לא משנה, עצם הנקודה, התנערים מאפר, משהו קורה לשכינה, משהו קורה לעם ישראל, וזה מתבטא בזה שאנחנו מגייסים יותר ומרחיבים יותר את עבודת השם של היהודי. ועכשיו למרחב הציבורי שלנו הוא בנוגע למצוות של נשים. סיום. זה 6 דקות דיברתי בין. דיברת 8. אני הפעלתי את השעון, מה שכתוב כאן זה מדויק. הכל מצולם. אחרת אני לא יכול. אני רוצה להציע מבחן. כדי להסביר למה צריכים מבחן, אז צריכים קודם כל הקדמה קצרה לגבי נקודה שזה לא מקובל כל כך היום.
בציבור שלנו יש היום הרבה בוז והרבה הסתייגות מטענות שקשורות ל... חוץ ממה שבאמת מותר או אסור, אבל יש השלכות פוליטיות והשפעות אחרות. אומרים לא, זה... צריכים לעשות מש... רק מה שעקרוני נכון. יש ממש לג לטענה שקשורה להמילים מדרון חלקלק. זה ב... עכשיו, יכול להיות שזה נכון בתחומים מסוימים. במרחב הציבורי זה חובה על הציבור לקחת דברים אלו בחשבון ראשוני. המרחב הציבורי זה מה שאנחנו מגדירים לעצמנו כהאפיון והצורה של עבודת הכלל ככלל. ודווקא בתחום הזה, מה שאדם עושה בביתו, אז תלוי בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והוא צריך לשאול את עצמו מה מטרתו ולמה זה מוביל. מה שקורה במרחב הציבורי, יש אחריות ציבורית שהדבר הזה יהיה לא רק נכון ומותר, אלא ביטוי חיובי מעבר למותר ומעבר לאסור לפעמים, במה משקף עבודת השם ומה לא. ולכן אני רוצה להציע את, את המבחן הזה. כל דבר, יכול להיות שזו דרישה, לדבוננו בדרך כלל זה דרישה, כי יש שמרנות אוטומטית, אבל בעיקרון זה לא דרישה או היענות לדרישה, צריך להיות יזומה של הקהל, של הקהילה. כל דבר שמשקף, מבטא שיפור והתעלות בעבודת השם, הוא חיובי? מה זה חיובי? זאת מטרתנו להגשים ולבטא דברים כאלו. דברים שאינם מבטאים בצורה אובייקטיבית, בהכרח, הם לא מבטאים בצורה גלויה, עבודת השם, אז צריכים להתייחס להם לא בשלילה, אלא בספקנות ובזהירות. לכן, לא ייתכן, אין כאן היום, דווקא בגלל ההקדמה שלי, אין מקום, כמעט שאין מקום למצב של נוטרל. אם הדבר הוא חיובי, זה לא רק שאפשר להסכים, אולי זה טוב להסכים. מראש, מישהו היה צריך ליזום את זה, בדרך כלל, ככה דרכם של הדברים, לא רק בתחום הזה, בתחום אחרים, גם בתחום הלימודי, אם יש לי חידוש ברמב״ם, זה בגלל שהייתה סתירה ברמב״ם, אחרת לא חשבתי זה. בסוף הבנתי שזה נכון, אז זה גם כאן. אבל זה היה צריך להיות יזום. ואם זה נכון לשקול, סופר לשקול, אם הדברים הם לא בצורה אובייקטיבית משקפים עצם דרישה ליותר עבודת השם, אז צריכים מאוד מאוד לחשוש שהדבר הזה משפיע על האפיון הציבורי ולכן לנקוט בזהירות. ואני רוצה להדגיש שלא מדובר בירידה למצב הפסיכולוגי של המבקש. עקוב הלב, מי ידענו? אני לא יודע, ולא, אסור לדעת, מי יודע? גם הבן אדם עצמו לא יודע. למה הוא מבקש מה שהוא מבקש? זה לא קשור לבן אדם הזה, הוא טהור או לא טהור. ישיבת הר עציון בכל ישיבה אחרת מלא אנשים, שאנשים, אני לא יודע מה הסיבה שהם באו ללמוד, הייתה הכי, הכי טובה בעולם. אבל אדם שמבקש ללמוד, אומרים לו כן. השאלה היא מה האופי של עצם הדרישה, ואני נותן דוגמה אחת, למרות שזה לא שלב בדוגמות, רק כדי להבהיר. אם הייתה סיפור בעלון שפוט, יש לי עוד 5 שניות. היה סיפור בעלון שפוט. לגבי מה שהולך היום, לגבי שמחת תורה. ואני, בלי שביקשו ממני, וגם לא הגבתי בציבור, הייתה לי הבחנה פשוטה מאוד בין שתי דרישות שעלו שם. אישה שאומרת שהיא רוצה לרקוד בספר תורה, שזה דבר שאין לו השלכות הלכתיות ואין לו בכלל משמעות הלכתית, אבל בעצם התפייה, בעצם התפיסה, מדובר כאן באהבת התורה. ואם עם ישראל בחר בדבר הזה בשביל גברים לפני מאות שנים, אז אי אפשר להגיד לו. להפך, היו צריכים לעשות זה מראש. ביחד עם זה בעלון שבות, הייתה דרישה גם כן שאחרי הריקודים תהיה גם קריאה בתורה. עכשיו, אני לא יורד לפסיכולוגיה של המבקשות, אבל הבקשה לקרוא בתורה אחרי הריקודים, לי זה נראה בעיקרון כמבוסס על כך שאם גברים עושים את זה, גם אנחנו עושים את זה. והפמיניזם שהרבנים כל כך מפחדים ממנו, בנוי על זכויות. וזכויות זה דברים טובים מאוד וחשוב מאוד, והיהדות מכירה בזכויות, אבל במרחב הציבורי זה לא, זה לא הדבר הכי, הכי חשוב, ודבר הדבר העקרוני. ואפשר להוסיף הרבה דוגמאות שנוסיף אחר כך. בסופו של דבר, יש כאן, אין מקום נוטרלי. יש דברים שהם חובתנו, שהם... החזות, ההתעוררות, התעוררים מיפר. וזה להרחיב לכל פינה בציבור היהודי, גברים ונשים, יותר גברים שלא עושים, נשים שלא עושות,
חילונים שלא עושים, שיהיה כל עם ישראל עובד השם, וזה צריכים לרוץ קדימה, ולא לפחד, לא לפחד מאפשרויות, כי אי אפשר היום לפחד. בעבר כן, היום צריכים לפרוץ קדימה. וכל דבר אחר, שעלול להפריע למטרה הזאת, אז יש לתת לכל אחד פתח לבד, אם הוא צריך, אם הוא רוצה, אבל במרחב הציבורי, כלומר בית הכנסת, בדברים ממצב דומה, יש לא, יש להיזהר מלהכניס אותם, פן הם יקלקלו במצב הפנימי המרכזי של עם ישראל בתקופה הזאת. שלום, ככה זה בסדר? עוד? טוב, אני אפתח בזה שהיה לי הרבה יותר קל אם היו מזמינים אותי לדבר במושב השני על לימוד תורה. הזמינו אותי לדבר במושב על שקוראים לו המרחב הדתי הציבורי, שזה שם יפה למקום של האישה בבית הכנסת. יש עוד כמה נספחים, אבל זה העיקר. ואז היו לי שתי אפשרויות, או לסרב בנימוס ולהגיד שיש לי משהו אחר היום, או לבוא ולהגיד את מה שאני באמת חושבת, ולא הייתה אפשרות שלישית לבוא ולהגיד את מה שאני לא חושבת, לא את מה שאני חושבת, ונדמה לי שגם מי שהזמין אותי הייתה לו את אותה דילמה, היה יותר קל לא להזמין אותי, אבל אני מניחה שאם הזמינו אותי אז זה על דעת זה שאני אגיד את מה שאני חושבת. אז אני רוצה אני מאוד שמחה על הסבב הזה הראשון, הוא הרבה יותר חשוב בעיניי מהשני, יותר חשוב לי לדבר על הדברים העקרוניים ופחות על איך מיישמים אותם בפועל. את עניין הקווים האדומים אני לא מתחמקת, אני משאירה לסוף, הוא פחות חשוב בעיניי, אם יהיה זמן יש לי מה לומר על זה, אבל אני רוצה כן לדבר על מה שהתבקשתי, על העקרונות המנחים שצריכים להביא בחשבון בדיון הזה, ואני רוצה להתמקד בנקודה שהיא הכי חשובה בעיניי, וזאת זה הנקודה של האמת. אז גם אני רוצה להתחיל ממקום אחר, להרחיק את עדותי, זה יותר נוח לי, ואחר כך אתם תראו איך זה יתקשר לענייננו. יש לי קשר אישי חזק לתשובות הראש, רבנו אשר בן יחיאל, ביליתי איתם הרבה מאוד שעות, זה הנושא שכתבתי עליו דוקטורט. בכלל ד' סימן י' יש תשובה מאוד ארוכה של הראש, שבה הוא מבהיר את המאבק שהוא ניהל בעניין שאילת גשמים. הרקע הוא ההלכה שהתקבלה, לפי כל מקום שהוא לא ארץ ישראל, שואלים את הגשמים 60 יום אחר התקופה, זה יוצא בתחילת דצמבר. זה הזמן שנקבע בגמרא עבור שאילת גשמים בבבל, ובכל מקרה כולם מפסיקים לשאול גשמים בפסח. הקביעה ההלכתית הזאת יצרה סיטואציה שקהילות רבות בעולם שואלות גשם בזמן שהוא לא נצרך ואפילו מזיק להם, ובזמן שהן מאוד צריכות את הגשם הן לא יכולות לשאול גשם. הראש ממש ניסה בכל כובד משקלו ההלכתי, המנהיגותי, הציבורי, לשנות את המציאות הזאת ולאפשר לשאול גשמים בזמן שהם באמת נצרכים. מה הוביל אותו לזה? זה די ברור, קשה להתפלל את ההפך מהאמת, וכמו שאמר הרמב״ם בפירושו למשנה, והראש כמובן מצטט את זה בתשובה, ויש ארצות שבמר חשוון יהיה בהם קיץ, ואין הגשמים בו לברכה אלא מאבד ומשמיד, ואיך ישאלו אנשי אותו המקום גשמים במר חשוון? האם אין זה שקר? אמנם בכל הקשר שאנחנו, בכל הקשר בחיים אנחנו רוצים להתנהל באופן אמיתי, אבל אני חושבת שיש צרימה חזקה במיוחד כשיש פער בין בתפילה בינה לבין אמת. הפער הזה מוכר לנו בעוד שדות, למשל תפילות שמתארות את ירושלים חרבה ומושפלת עד שאול תחתיה לבין המציאות שזכינו לחיות בה. ואני חושבת שהמקום שיש היום לנשים במרחב הציבורי הדתי, כלומר בבית כנסת, מקיים גם סוג של פער כזה. אמנם זה לא פער במילים שיוצאות מהפה שלנו, רק קצת, אבל לא שם הבעיה, אבל באופן שבו המרחב הזה של תפילת ציבור ושל כל העשייה בקודש מתנהל, יש פער גדול וכואב בין המציאות לבין האמת. זה נראה לי כמעט מיותר להסביר, אבל אני אסביר בכל זאת. תפילה בציבור, מניין, דברים שבקדושה והתנאים שנדרשים להם, זה לא פרה אדומה.
יש לזה היגיון, אפשר להבין את ההיגיון, זה לא נשגב מבינתנו. אני אדבר על תפילת ציבור, אבל אני מתכוונת לכל ההתרחשות הציבורית בבית הכנסת, כל מה שהוא לא תפילה במישור הפרטי, אלא במישור הציבורי. הרמב״ם אומר בהלכות תפילה פרק ח', תפילת הציבור נשמע תמיד, ואפילו היו בהם חוטאים, אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתן של רבים. לפיכך צריך אדם לשתף עצמו עם הציבור, ולעולם ישכים אדם ויעריב לבית הכנסת, שאין תפילתו נשמעת בכל עת, אלא בבית הכנסת. בהמשך הוא מסביר מי הקהל שנדרש כדי לקיים את התפילה העדיפה והראויה הזאת, והוא אומר, ואין עושים כך בפחות מעשרה גדולים ובני חורין. אני מבינה לחלוטין למה קהל שנדרש לצורך תפילה בציבור ושאר דברים שבקדושה מורכב מעשרה גדולים ובני חורין, אבל אני גם משוכנעת לחלוטין שאני עונה לתיאור הזה. אני בן אדם בוגר ובן חורין, כך אני מתנהלת בכל השדות של חיי הפרטיים והציבוריים, וכך גם מתייחסים אליי בכל השדות שאני נמצאת בהם, וזה לא שאני יוצאת דופן. כל אדם שמפקיד את הכסף שלו בבנק בלי לבדוק אם יש שם מנהל סניף או מנהלת סניף, כל מי שמסכים שתנתח אותו רופאה אישה, כל מי ששולח את הילדים שלו לבית ספר שבראשו עומדת מנהלת, מי שמריץ את הילד שקד להיות שרת משפטים או כל אחת אחרת, מוכיח שבעיניו נשים הם בני אדם בוגרים ובני חורים שיכולים לקבל החלטות שקולות וראויות ולשאת בתפקידים האחראים ביותר. העובדה שבכל מישורי חיינו אנחנו מתנהלים כך, אבל בית כנסת הוא מעין שמורת טבע של סדר חברתי שעבד מן העולם, בעיניי יוצרת מתח שאי אפשר להתעלם ממנו. זה מאוד, זה כואב לומר, זה באמת כואב, אבל המקום והתפקוד של נשים בבית כנסת אורתודוקסי רגיל הוא כמו של ילדים ואפילו פחות מכך, וזאת לא האמת, נשים הם לא ילדים. שיקוף סמנטי קטן של המצב הזה שהוא לא כל כך חשוב אבל הוא ממחיש, זה מי שברך לקהל שאנחנו אומרים בכל שבת, הקהל הקדוש שאנחנו מבקשים לברך אותו זה הם ונשיהם ובניהם, נשיהם וילדיהם הם לצד הקהל, כלומר הקהל הקדוש עצמו מורכב מגברים בוגרים. שזה נכון שהמתח הזה הוא תוצאה של שינוי, אבל גם המתח שהראש התמודד איתו הוא תוצאה של שינוי. שם מדובר בשינוי במקום ובאקלים, וכאן מדובר בשינוי בזמן ובסיטואציה. בעולם העתיק, ובמידה רבה גם לאורך ימי הביניים, המצב הסוציולוגי של נשים היה כזה שאפשר אולי היה לשים אותם בשלישייה של נשים עבדים וקטנים. וזה לא מקרה שנשים שהן לא חלק מתפילה בציבור ומדברים שבקדושה, גם לא היו רלוונטיות לעדות, ולתלמוד תורה, אי אפשר לנתק בין הדברים, זה ניתוק מלאכותי. התביעה שלי לאמת היא קודם כל להכיר בבעיה, בכך שההתנהלות שלנו במרחב הציבורי הדתי משקפת מצב שהוא כבר לא קיים, ולכן היא יוצרת מתח מול אמת. זה לא בעיה של לעשות נחת רוח לנשים, זה בעיה הרבה יותר כבדה, והיא אמורה להטריד לא רק את הנשים, ולא רק את הגברים בתור זה שהם רוצים שיהיה לנשים שלהם נחת רוח, אלא היא אמורה להטריד את כל חברי הקהילה, את כל הקהל הקדוש הזה. ואחרי ההכרה בבעיה, התביעה לאמת מחייבת לדעתי גם שינויים מעשיים, כמו שברור היה שצריך ליצור שינוי בעולם לימוד התורה, שגם הוא היה שמור לגברים בלבד מאותן סיבות, צריך ליצור שינוי במרחב הדתי הציבורי. אם זה מביא לני הרגיע, האמת תמיד צריכה לצידה את השלום, גדול השלום שמאזן את האמת. השלום בהקשר הזה הוא עומד על שתי רגליים. אחד, הקשב לקהילה, גם הקהילה המקומית וגם הקהילה הכללית. והשני, השדה שאנחנו פועלים בו שהוא השדה ההלכתי. ואני חוזרת לראש, גם הראש כשנלחם את המלחמה הזאת, הוא טבע מעצמו את שתי התביעות האלה. השינוי שהוא הציע היה מגובה בקריאה הלכתית של המקורות, חלקה באופן מאוד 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 יצירתי, שכל מי שקורא את התשובה נוכח לדעת. ולא פחות חשוב, היה לו ברור שהשינוי תלוי בהתקבלות בקהילה, והוא אמר, אני גם לא אגיד את זה בעצמי, אם הקהילה לא משתתפת איתי. כך גם פעלו מי שאפשרו את השינוי, שהוא לא פחות גדול, בעניין לימוד תורה לנשים, מכמעט אפס נוכחות של נשים בעולם התורה שבעל פה, למה שקורה היום, שהוא תוצאה של פעילות הדרגתית ושקולה ב-30 השנים האחרונות.
נשארה לי עוד דקה לסבב הזה, אז אני אגיד משהו על קווים אדומים. אני חושבת שזה לא חכם להגדיר את הקו האדום שאותו לא נעבור לידי עד בשום פנים ואופן, כי אם תסתכלו בדברים של החכמים והפוסקים במאה ה-20 שעסקו במאמץ לאפשר כניסה של נשים לעולם התורה, תמצאו שם כל מיני הצעות והשערות לגבי הקו האדום שאותו לא נעבור בשום פנים ואופן, למשל, רק דברים שיש להם נגיעה לחיים ההלכתיים, ערבי פסחים כן, דיני ממונות בשלושה לא, רק לימוד ולא פלפול, גמרא מדפים מודפסים ולא מספרים, את כל הקווים האדומים האלה עברנו, ואנחנו עברנו הרבה הרבה מעבר לכך, כי אף אחד מהפוסקים ההם לא העלה בדעתו נשים שמשיבות תשובות להלכה, עונות לשאלות בנידה ובכל התחומים. אם זה עוזר לאנשים ומרגיע אותם, אפשר להגדיר קווים אדומים, כל קהילה מה שמתאים לה, אני מציעה לא לנדור על זה נדר, כי חבל. ומה שיותר חשוב באמת, זה לחשוב ולדון על דרכי הפעולה ועל קצב הפעולה שמקובלים ומתאימים לקהילה, באופן שאפשר לקיים האמת והשלום אהבו. יותר נוח. בטוחה שגם שומעים יותר טוב. טוב, אני אתחיל גם כן מהקווים האדומים. מעולה. טוב, אני אתחיל מהקווים האדומים. האמת שבניסוח הראשון, עכשיו, בדברים של הרב בזק, הוא לא הזכיר את הקווים האדומים, פשוט אנחנו ראינו אותם אדום על גבי לבן במייל. נתבקשנו להגדיר את הקווים האדומים פשוט. אז באמת הקווים האדומים, גם לי קצת צרה המושג הזה, קווים אדומים, המוזיקה שלו, גם מהכיוון הזה שבאמת לא, זה קצת מסוכן היום לדבר על קווים אדומים, אבל גם מהצד השני. והצד השני הוא שבעיניי השאלה המרכזית היא לא, או הגישה שצריך לאמץ היא לא קווים אדומים של ההלכה, אני בכלל, אין לי חיבה גדולה לצבע האדום, אלא באמת, השאלה אני חושבת שעומדת לפתחנו היא, מה באמת יקרב אותנו לאבינו שבשמיים, מה יגרום לחיבור הולך וגובר לעולם של תורה, ובמובן הזה בעיניי זה דיון תורני קודם כל, זה לא לא דיון פמיניסטי. ובשביל לנהל את הדיון הזה, אני חושבת שבאמת צריך קודם כל להבין, להבין לעומק מה העניין, מה העניין שעומד על הפרק, מה העניין עצמו, מה הבקשה ומה הציפייה. ובאמת עלו פה שני נושאים שעומדים על הפרק. אחד זה הנושא של לימוד תורה, והנושא השני הוא הנושא של המרחב הציבורי. אז הנושא של לימוד תורה, כמו שנאמר כאן, הוא לא הנושא שלנו, אבל אני אתייחס אליו בכמה מילים, מפני ש כמו שטוני הזכירה בדבריה, מדובר באיזושהי תשתית לנושא הרחב של השתלבות נשים במרחב הציבורי. אז באמת, אני חושבת הנושא של לימוד תורה הוא התעורר אולי מוקדם יותר בלבבות. אני יכולה להעיד, כמי שלא גדלה בבית של ראש ישיבה, שהעיקרון של לימוד תורה הוא הדבר הכי משמעותי שיכול להיות לאדם, ואני אומרת אדם, בחיים זה ללמוד תורה, וזה משהו שהפנמתי אותו מאוד, והוא לימים נווט, ומבחינתי אלה זרעים מאוד מאוד חשובים, שהיום הם כמעט בקונצנזוס, זאת אומרת, הרעיון שנשים לומדות תורה הפך להיות נחלת הכלל, ואפרופו הרב קופרמן, אני לא הייתי כל כך מגחכת על הרב קופרמן, אני זוכרת שבזמנו מבחינתי, זאת הייתה האופציה היחידה ללמוד תורה ברצינות. לא שמימשתי אותה, אבל זאת באמת הייתה האופציה היחידה
מי שלא גדל בבועה של גוש עציון, ירושלים, אלא באזור המרכז, מבחינתו, המדרשות הראשונות היו מחוץ לתחום לגמרי. אז אני חושבת שנעשתה שם מהפכה לא קטנה. וכשאני מדברת על לימוד תורה, אני מדברת היום באופן מאוד פשוט על לימוד ברמות הכי גבוהות שיש, עד לימודי הלכה ברמה גבוהה ואולי אפילו ברמה של דיינות, ואני מתייחסת ואני חושבת שרובנו מתייחסים לזה כאל חלק מתהליך הגאולה, כאל איזושהי שאיפה של מלא הארץ דעה את השם, כמים לים יחסים, המהפכה הזאת של השתלבות של נשים בתוך העולם של לימוד ובעיקר לימוד של תורה שבעל פה, אני חושבת שחוץ מנחת רוח לנשים זה שמחה גדולה בשמיים. אבל זה מזין איזושהי ציפייה להשתלפות הולכת וגוברת של נשים גם במרחבים אחרים, וזה מזין אותה לא רק מצד התרחבות הלב והאישיות התורנית של נשים וההבנה שלהם שהן אדם, אלא גם מצד הכישורים והיכולות שלהם להשתלב ולהתחיל לעבוד גם דמויות תורניות בקהילה, וזה כמובן יוצר ציפייה לתפוס עמדות נוספות, וכאן אני באמת לא מדברת רק על לולבים וספירה למניין, אלא באמת להשתתף בקביעת עמדות בתוך המרחב הציבורי, שזה גם כן חלק מהנוכחות של נשים במרחב הציבורי. ובאמת הבסיס, אני חושבת שכשמדברים על השילוב של נשים במרחב הציבורי, אז צריך להבין שמה שעומד פה על הפרק הוא באמת עניין מאוד מאוד עמוק. אני באופן אישי, הזמינו אותי על התקן של הצד השמרני, אז אני יכולה להעיד שלולב מאוד מעניין אותי, זאת אומרת, אני נוטלת לולב משחר ילדותי, אבל מעולם לא רכשו עבורי ארבעת המינים, ולא הלכתי איתם לבית הכנסת, וגם אבא שלי לא עבר לצד של עזרת נשים בשביל זה, זאת אומרת, הסתפקתי, ועד היום אני מסתפקת בליטול לולב בבית, את ארבעת המינים של הגברים שבמשפחתי, אחד מהם. אז באיזשהו מקום הבניין הרוחני שלי באמת מבוסס על לימוד תורה, והמרחב הציבורי הוא מחוז שהתגלגלתי לעסוק בו בגלל המעמד שלי, בגלל שמגיעות אליי נשים שחשות באמת פער עצום, עמוק, בין האופן שבו העולם מתייחס אליהם באופן שוויוני, באקדמיה, בכל תחום אחר, לבין מה שהם נהפכות להיות ברגע שהם נכנסות לבית הכנסת. והפער הזה הוא פער בשביל חלקן, בשביל חלק מהנשים, זה חיץ שהם למדו לחיות איתו, יכול להיות שאפילו אני חלק מהן, ובשביל חלק מהנשים זה פער מטורף, שקשה מאוד לגשר עליו, עד רמה של חוסר אמון בעולם ההלכתי. ובגלל הנשים האלה, זה ברור לי יותר ויותר, שזה נושא שאי אפשר להפקיר אותו, ואי אפשר להפתיר כאשתקד. והשאלה היא, מהצד השני, ברור לי גם שאני לא נוקטת בגישה של עולם ישן עדי יסוד נחריבה, ולא בשטף אדירים, הדבר הזה לא יכול להתרחש ביום אחד, וגם לא בטוח שאפשר. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה שבעצם הכלים שעומדים לרשותנו הם כלים הלכתיים. כלומר, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את שאלת איך עושים את הדבר הזה. וכשאני אומרת כלים הלכתיים, אז אם כבר השתמשנו בקו האדום, אז צריך לזכור שיש גם קווים ורודים. הקווים הוורודים הם נוגעים גם לשאלות הנוספות של מה כדאי ומה לא כדאי, מה קודם ומה אחר כך, אבל גם לשאלות נוספות של ניתוח המציאות, שאני חושבת שזה רכיב מאוד מאוד משמעותי בתוך המהלך ההלכתי עצמו.
בנוסף, כמובן, לשאלה שמלווה אותנו, אני חושבת בפסיקת הלכה, לא רק בנושא של נשים, השאלה של שמרנות מול חידוש היא שאלה עמוקה שיורדת עד תהומות, כי מצד אחד אנחנו, אני חושבת, חשים את החשיבות שבשמרנות, את החשיבות שבהיצמדות למה שאנחנו מכירים. יש לנו מה להפסיד אם לא נלך צעד צעד בעקבות אבותינו ורבותינו. וזה כמובן, השמרנות נותנת לנו תחושה של אמון ותחושה של ביטחון בהלכה. והביטחון הזה הוא לא ביטחון רק פסיכולוגי, כי ההלכה יוצרת איזושהי מציאות, היא מצוויינת אותו, ואפילו אני אגיד את זה בהקשר של נשים, שבאיזשהו מקום ההלכה עיצבה את דמותה של האישה באופן שנוסח עליה איזשהו חן, איזושהי צניעות, ואנחנו מורגלים כבר בדפוס כזה של דמות האישה, וזה משהו שאנחנו לא יכולים לחבל בו בבת אחת. מצד שני, לשמרנות יש מחיר גבוה, כמו שהזכרתי קודם. אם אנחנו, ואני מדברת דווקא מנקודת המבט של ההלכה, לא מנקודת המבט של נשים, אלא ההלכה משלמת מחיר יקר, כמו שתהילה הזכירה, כי ההלכה הופכת להיות קפואה, לא רלוונטית, לא תואמת למציאות, לא אמיתית, זאת הייתה מילה קיצונית, אבל היא בהחלט פה במקומה, אני אשתמש אולי בביטוי אחר, פגרים מתים, יש איזו תחושה כאילו שאתה מוציא מפיך דברים שהם לא מתקשרים עם המציאות. אז אני אגיד לסיום, שזה כמובן משאיר אותנו במתח הזה, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן נתונים במתח הזה שבין שמרנות לחידוש, וזה מביא אותנו למקום שבו אנחנו צריכים בעצם ללכת צעד צעד, לבחון דבר דבר, כל דבר לגופו, ואני אגיד על זה עוד מילה, האסור הוא אסור, זאת אומרת, לפחות בינתיים, אבל המותר הוא בעייתי לא פחות מהשטח האפור שבין האסור והמותר. זאת אומרת, לפעמים אני חשה שהאפור יותר קל להתמודדות מאשר המותר, אבל נהגו בו איסור. כי במובן מסוים, אני אתן דוגמה לאפור, למשהו אפור. לפני חודש, לא יודעת, משהו, בזמן האחרון, התקשרה אליי אימא, אישה שילדה בן, זכר, וזה היה בוקר הברית. והיא צלצלה ושאלה אותי אם היא יכולה לברך אשר קידש ידיד מבטן. עכשיו זה לא לערוך חופה, בסדר? זה לא איזה משהו כזה שהוא מותר. זה משהו מעניין. אז סתם אני אומרת, הלכתי קודם כל, פתחתי שולחן ערוך. אז כתוב או אחד מהקהל, זאת אומרת האב או המואל, או אחד מהקהל, אז מעניין, עכשיו תתחיל לדון. אין תשובה חד משמעית, לא בשולחן ערוך ולא בנושא הכלים. הייתי צריכה לעשות שמיניות באוויר כדי להחליט, האם זה ברכת השבח או ברכת המצוות, וכו', אין דיון כי אף אחת אף פעם לא שאלה את הדבר הזה, אז אין דיון. וכמעט זה המקום שהכי קל ליצור בו, ליצור בו מקום לנשים, בעיניי המרחב המותר הוא אפילו יותר בעייתי לפעמים. עד כאן. טוב, בסבב השני נבקש להתמקד באמת גם בהשלכות מעשיות ככל שניתן, שהדיון הזה לא יישאר רק ברמה התיאורטית. כפי שכבר הוזכר כאן וגם בדוגמאות, השיתוף של נשים במרחב הציבורי בא לידי ביטוי בתחומים שונים, ובמציאות של היום אפשר לפגוש כל מיני היבטים כאלה. שיתוף של נשים בבית הכנסת, אם זה בשיעורי תורה, אם זה במעורבות בתפקידים כמו כחתן תורה או קלת תורה במקומות מסוימים, אם זה בדברים שהם מעבר לכך.
בחופה נשים מדברות, האם נשים שותפות בצורה זו או אחרת לשבע ברכות, האם הקלה יכולה גם לתת טבעת לחתן, דברים שאנשים נפגשים איתם בהזדמנויות שונות, גם בברית מילה. אני בדיוק לאחרונה גם נתקלתי בשאלה שפנה אליי בוגר, שאשתו פשוט ביקשה להיות הסנדקית, אז גם דיון מעניין. נבקש אם כן מכל אחד מהדוברים, ביקשנו להתייחס לדוגמה אחת או שתיים מאלה שהזכרנו או מאחרות, ולתת להם התייחסות מעשית. אבל אני רוצה גם לנצל את זכות המנחה שלי ולשאול שאלה אחת מכל אחד מהדוברים בעקבות הדברים שנאמרו כחלק מהעניין, להכניס את זה לתוך ה-10 דקות. הרב ביק, אתה עשית קודם הבחנה בין ריקוד נשים עם ספר תורה לבין קריאת נשים בתורה. הייתי רוצה גם אם תוכל להתייחס לשאלה למה ההבחנה הזאת היא כל כך ברורה. קריאת נשים בתורה היא בעיניי לא מה שכונה פה קו אדום, אחרי זה אנחנו נתייחס להסתייגויות מהביטוי הזה, אבל זה משהו שבוודאי לא ניכנס פה לדיון ההלכתי, הוא אפשרי בתוך עולם ההלכה בנסיבות מסוימות. למה ההבחנה הזאת היא כל כך ברורה? אני חוזר על משפט אחד. דווקא בתחום שהוגדל למושב הזה, התחום הציבורי, אני חושב שהשיקול המרכזי הוא עבודת השם. צריך להסביר משהו מוקדם. אני מכבד זכויות, אני מעוניין בזכויות, גם לי יש זכויות ואני עומד עליהן ולא מוותר עליהן, ואני חושב שגם הלכה והיהדות צריכה להכיר בזכויות. התנועה, בכלל העולם המודרני, המודרנה והתנועה הפמיניסטית ספציפית, הכללית, לאו דווקא היהודית, עומדת על שני דברים שהם אחד, אחד זה שוויון נשים והשני זה זכויות נשים. גם צריכים להבין שבצורה יסודית יש סתירה, ולא צריכים לפחד מהמושג הזה, בין עבודה, בין עבד, בין עבודת השם, בין עבודה של מישהו, לבין זכויות. זה לא נורא שיש סתירה, ביהדות יש הרבה סתירות, ויש מקום לדברים שונים. במרחב הציבורי אני טוען שעבודת השם זה הגורם המרכזי, וכל דבר אחר צריכים לשקול איך שזה מופיע. עבודת השם, יש שלושה תחומים גדולים ששייכים אליה. אחד זה עבודת המצוות. בעבודת המצוות, עבודה בגוף, אז נדמה לי שאנחנו לא דנים עכשיו האם זה נשים צריכות לקיים מצוות או לא, הן צריכות לקיים מצוות, וגם בתחום של המצוות שהן לא חייבות בהן, אז בסך הכל אין באמת ויכוח, פחות או יותר, חוץ מנקודות מאוד מאוד מסוימות. נשים בציבור שלנו היום, קרוב ל-100% מקיימות בצורה זאת או אחרת, גם את המצוות שהן תורות עליה. אני לא שמעתי, אני חושב זה 100% לגבי תקיעת שופר. נטילת לולב זה בטח מאוד מאוד קרוב לזה, אם זה אכן אולי בבית. ספירת העומר, נדמה לי שזה כולן, או קרוב לזה, לא אולי או לא כל הימים, אבל גם הרבה גברים לא מגיעים ל-49. אין על זה באמת ויכוח, וזה לא המוקד. יש שני תחומים אחרים שהם עבודת השם, שהם עבודה שבלי, וזה תורה ותפילה. תורה, המצב הוא מוכר לנו, וזה מתקדם. רק הערה קטנה, כיוון ש... הרבנית טוניה הזכירה את הביטוי לימוד תושבה במקום לימוד תורה, ודבר שהוא בעצם הגדרתו היה בו זלזול כלפי לימוד של נשים. אז יש לפעמים תהליכים מאוד מעניינים, יש גם שוויון מסוים שנוצר בין לימוד של נשים לבין לימוד של גברים. רוב תלמידי החינוך הדתי היום ברמה התיכונית לא עושים בגרות לא בגמרא ולא בתלמוד, אלא בדבר שנקרא תושב"ע.
ומה שנאמר על לימוד תושב"ע של נשים, נכון גם שמה, אז זה לא תמיד בגלל אפליה, אלא בגלל אי הצלחה של הסוג היהדות וסוג הקשר לתלמוד תורה שמתבטאת בישיבה ובישיבות אחרות, להצליח להנחיל אותה גם לציבור הגברי הרחב. אבל בסך הכל יש שם קבלה מה הולך. בנושא התפילה, אני חושב שזו דוגמה טובה לבחון מה באמת הוא רצוי, מה באמת צריכים לפתח ומה צריכים באמת להיענות. אני גיליתי לפני חודש לתדהמתי, ממש הייתי מופתע. לפני 60 שנה, אני חושב שכל בתי הספר בציבור שלנו התחילו ללמד בצורה ברורה מאוד לבנות שהן חייבות להתפלל. שאין היתר, נכון? נשים לא התפללו לפני 100 שנה, רובן. ויש היתר ידוע של המגן אברהם, למה נשים לא מתפללות. אבל בבתי הספר לימדו בצורה, אני חושב, אוניברסלית של התקנות. היה בטוח לי, היה ברור לי, מתוך היכרותי עם נשים בגילי והבנות שלי, שנשים מתפללות. נאמר לי ידי מי שחושבת שהיא ממש מכירה, אני מניח שזה נכון, שהיא חושבת שרוב נשים, אולי היא הגזימה קצת, לא מתפללות כל יום. ולא האמנתי. ואז היא אמרה, וזה נראה לי יותר סביר, שזה בטח נכון, רוב גדול לא מתפללות מנחה, למרות 50 שנה של חינוך. עכשיו אני שואל את עצמי, לא שאלה מה מגיע, מה לא מגיע לנשים. האם יש מישהו שברגע שמגדירים אדם יהודי כעובד השם, שיכול לתאר לעצמו שזה לא כולל תפילה קבועה? יכול להיות שאני טועה, סך הכל אני בן אדם אחד ואני גבר, אולי אני מבין נשים, אני לא מבין גברים אחרים, אז לא כל דבר שנראה לי מרכזי לעבודת השם שלי, אפשר להגיד לאחרים אחרים. זה חלק מזה שאנחנו לא מצליחים, יש גם הרבה דרכים בתלמוד תורה ובדברים אחרים. אבל ייתכן שעובד השם, מי שמחזיק את עצמו כעובד השם, לא מרגיש צורך. בין אם זה חובה, אם זה לא חובה, להתפלל, נניח שהסברה של המגן אברהם, למה נשים לא צריכות להתפלל ליוצאות בידי חובה במודעני, נניח שזה היה משכנע, שזה לא. נניח שזה משכנע. ובכל זאת, זה שבמשך מאות שנים נשים הסתפקו במודעני, זה בגלל שאותו ציבור של נשים, בדומה לציבור הגברים שלא למדו תורה לפני 100 שנה, ראו את עצמם בנושא הזה כדרגה ב'. יש אנשים שמתפללים ואנחנו לא, הם לא קיבלו על עצמן את הצורך להיות עובדי השם במלוא מילה, במלוא מובן המילה. יש צורך, בגלל שאני רואה את עצמנו היום במצב של חייבים לפלוש ולהתקדם בצורה עצומה בהנחלת עבודת השם לכלל ישראל, כי בעל הבית דוחק והזמן מועט, אז הציבור, הקהל, ראשי הקהל צריכים לעשות עוד יותר מאמצים, ואני יודע, אני לא סוציולוג, יש סיבות סוציולוגיות למה לא, וכן, זאת לא הנקודה. הנקודה היא לא אם אישה מסוימת יש לה היתר בגלל שהיא עסוקה בזה או משהו אחר, גם גברים יש היתרים. השאלה מה התפיסה הפנימית, האם זה דבר שאני צריכה לעשות, ועוד דוגמה שהיא ממש לא מקובלת. דוקטור אליצור הזכירה את תפילה בציבור, בפתיחת הרמב״ם, תפילה בציבור נשמע תמיד. הזכיר את זה כאילו זה ברור שנשים דופקות על הפתח של תפילה בציבור. אני משחס את תפילה בציבור כמשהו הלכתי. אני גר באלון שבות, זה יישוב מאוד מאוד, מרבה מסירות נפש. נדמה לי שבציבור, אולי זה לא נכון במקומות אחרים, בציבור שלנו היום, יש הגדרה, היא לא תמיד מקוימת אצל ציבור הגברים, שיהודי נורמטיבי מתפלל בציבור, כל התפילות לפי יכולתו. לפעמים לא מגיעים מסיבה זאת או אחרת, אבל זה ברור שמתחילים בזה שאמורים להתפלל בציבור. לא כל אחד ביישוב מקיים את זה, אבל יש מאות. כלומר, אי אפשר לספור כי יש יותר מדי מעניינים, אף אחד לא יכול להגיע לו כולם. הרוב הציבור הגברים מתפלל כל יום, לפחות תפילה אחת, אני חושב שלוש תפילות בציבור. בכל הציבור הזה של נשים, אין 10. אני חשבתי שיש 0, אבל התחלתי להתפלל השבוע במניין שהיו שם 4 אתמול. זה מה שהפתיע אותי. אין 10 נשים שמגיעות. בטח יש סיבות. יש סיבות. 10 נשים. יש, בטח יש סיבות. אני עכשיו מדבר בצורה שוויונית. יש סיבות אובייקטיביות. נכון. השאלה היא התפיסה הפנימית. וכיוון שהוא לא קיים, אני אומר, ושיסלחו לי על הביטוי הזה, זה אומר שלגבי הנקודה הזאת,
הציבור של אנשים בנקודה הזאת, לגבי היחס לבית הכנסת, מקבלת על, הציבור מקבל על עצמו, שהם דרגה בית, זה לא בשבילה. מה הסיבה לכך? אלף זה היסטוריה, לפני 100 שנה הם לא התפלו בכלל. ובית, יכול להיות שזה השבת הבית הכנסת. יכול להיות שאיך שזה בנוי, אז כיוון נכון, לפני 100 שנה חלק גדול מבתי הכנסת במזרח אירופה לא בנו עזרת נשים. לא ביקשו מנשים להגיע, היום אין בית כנסת שאין עוד עזרת נשים. אבל בתי כנסת שלא מתפעלים שחרית בבית הכנסת אלא בבית המדרש, איזשהו חדר קטן, ושם לא עושים עזרת נשים. למה לא? סיבות כלכליות ונשים לא רוצות לבוא, אז לא צריכים. נכון, כיוון שצריכים ליזום את זה, זה לא עניין שידפקו ימצאו להם מקום, אלא צריכים, זה חלק מבנת השם, ואיך שכל אישה תסתדר עם הילדים וכולו, זה בעיה אחרת, אבל קודם כל, שתהיה כאן תודה, אז צריכים לשנות את מבנה, איך שבונים בית כנסת, צריכים, אולי גם זה קשור לאיך נראית עזרת אנשים, דבר שלא חשבתי לפני כן, לכן זה לא רשום לי פה, אבל הזכירו את, את הושיינת, את, את, את הקפות. אז כיוון שכן, נראה לי, לפי המבחן שאמרתי לפני כן, שבסוכות, לעשות את הסיבור, אני לא מבין את זה, זה קצת קבלי, אני לא מבין למה אנחנו עושים הקפות, מה זה הושיינת, אבל אני יודע שזה ביטוי להקפת המזבח ושמחנו לפני השם אלוקיך, זה ביטוי עמוק, ולכן, כן, אם נשים היום, הרבה נשים, לא כולן, באות עם ארבע מינים את הכנסת, אז צריכים גם להקיף, במבנה של עזרת הנשים, עזרות הנשים הטובות שיש לנו, זה גם אי אפשר, אז טוב, אנחנו לא נהרוס את כל בתי הכנסת, אבל צריכים להתחיל לחשוב שיהיה מקום בכל עזרת נשים, שיהיה גם כן מקום מרכזי לספר תורה שאפשר להקיף. כי זה חובה עלינו להתחיל עבודת השם בכל מקום, גם בתודעה, והיא חסרה עם כל הדיבור על פמיניזם, עובדה שהיא חסרה באחד מהמוקדים החשובים ביותר. תפילה, תהיינו תפילה בציבור שזה ערך אובייקטיבי, לא כדי שירגישו טוב, וזה חסר. מצד שני, וזה הוזכר לפני כן, ואני חוזר, קצת, אני קצת מפחד להגיד את זה, אבל אני חושב שזה עדיין נכון. לפני 40 שנה התחילו לדבר על תפילה לנשים. תפילת נשים, ציבור של נשים. זה לא אסור. יש דברים שאי אפשר לעשות, יש שכן אפשר לעשות, עצם הרעיון הוא אפשרי. אם מבינים אובייקטיבית, לא אם זה נותן טוב, לא אם זה נחת רוח לנשים, שזה דבר חשוב מאוד, לא במרחב הציבורי. אם מדברים על אובייקטיבית, אז תפילת קבוצת נשים, על פי דין, לפי ההבנה של הראשונים והאחרונים, אין לו את הערך של תפילה בציבור. ואישה שיכולה לבוא, לא מדובר בלפני 200 שנה, כשהיו נשים שהתפלו ביחד. בעיקרון הם לא התפללו, אבל כשהתפללו, התפללו בקבוצה של נשים. אבל אישה היום שיכולה להגיע לבית הכנסת, להתפלל בציבור, וזה בציבור, כי האישה היא חלק מהציבור, והיא עונה קדושה כדין ציבור, להתפלל בלי ציבור, זה לוותר על משהו שאובייקטיבית היא דרגה גבוהה יותר של עבודת השם, ולכן אני חושב שזה לא דבר טוב. זה לא דבר טוב. אבל אישה שנשארה בבית, ועובדה, ככה לא מדבר על נשים נשואות, הבנות שלנו, הנכדות שלי, זה ברור לכולם, במשפחות חזקות, משפחות רציניות, שהבנים מגיעים להודו, אצלי זה נקרא ברוך שאמר, והבנות מגיעות לקריאת התורה. בנות רציניות ביותר, זה פשוט מקומל, כי תפילה בציבור הוא לא, הוא לא, הוא לא חשוב. ויש עוד הרבה דוגמאות, אבל רב אמנון לא רוצה שנגיד אותם. הזדמנות אחרת. אני אתן לך קודם. מסיבות טכניות אנחנו ניתן קודם לרבנית מיכל, והשאלה שאני רוצה גם להוסיף, לגבי ההסתייגות מהכלים, מהקווים האדומים או מהדבר האסור נכון לעכשיו, האם בתפיסתך כל דבר הוא נתון לשינוי בעתיד או שיש קווים אדומים? כלומר, מה ההסתייגות? אמרת כלים הלכתיים ואז אמרת אני לא אוהבת קווים אדומים. מה ההבדל בין קווים אדומים לכלים הלכתיים? טוב, קודם כל אני אגיד שאמרתי שאני לא אוהבת קווים אדומים בגלל שאני אוהבת יותר קווים ורודים. זאת אומרת שאני מרחיקה, כן, כמו בכינרת, יש קו אדום עליון וקו אדום תחתון. אז אני מעדיפה את התחתון, זאת אומרת, ברור לי שאישה לא נספרת למניין והיא לא יכולה להעיד ואין לי כלים כרגע, למרות שתהילה הציעה להגיד שאנחנו בוגר ובן חורין.
להגיד שאנחנו נספרות למניין. אני אומרת פשוט שהקווים האדומים הם לא סוף פסוק מבחינתי, כלומר לא כל משהו הוא מתחת לקו האדום הוא בסדר, או הוא אפשרי. כאילו ש... יותר מזה, כאילו שהגבולות הם נורא ברורים, הרי ברור לכל מי שעוסק בהלכה, שיש כל מיני משעולים ונתיבים ויש מחלוקות ויש סוג של גמישות ויש מצבי דחק ויש מצבים כאלה ומצבים אחרים, אז בסוף לדבר על קווים אדומים זה מרגיש לי חלול. אני אדבר, כיוון שכולם מדברים על בית כנסת, אז אני אדבר גם כן, למרות שזה פחות... פחות רלוונטי, אני אגיד, אני גרה בנוף איילון, שם לא נותנים לאישה לדבר בבית כנסת, לדבר אחרי בית הכנסת, זאת אומרת, אין דיון בכלל, לא מתחיל דיון. אז בטח ובטח לא, אין דיון על לספור אישה למניין, ואפילו לא אם אישה תרקוד עם ספר תורה בשמחת תורה. גם אין נשים שמגיעות עם לולבים לבית הכנסת וסוכות, זאת אומרת, כל מה שאתם מדמיינים, אני יודעת שיש פה אנשים גם מחוץ לאלון שבות, אבל זה, תדמיינו משהו אחר. עיקר ההתנסות שלי בשאלות של הלכות בית כנסת, דווקא מנסיעותיי לחול, שם אני מרשה לעצמי לעשות מה שאני רוצה. ושם יצא לי להשתתף בכל מיני סוגים של מניינים. אז סתם אני מספרת, זה חוויה, זה לא עניין הלכתי, אבל בעיניי אולי יש לו משמעות גם לעניין ההלכתי. יצא לי להשתתף במניין של רק נשים, לא יודעת אם לקרוא לזה מניין, במנחה של שבת אחר הצהריים, בבית פרטי של משפחה, ושם היה להם מנהרון קודש קטנצ'יק כזה, עם ספר תורה קטנצ'יק, והגיע הזמן של קריאת התורה, אז היו נשים, ניגשו ועשו ממש את כל זה, ואלו כהן, והציעו לי גם כן לעלות לתורה, ואמרתי כזה, ואני מודה שהייתה לי חוויה משונה, הרגשתי שזה לא נכון, זה לא המקום, אני לא מנתחת כרגע הלכתית פה, אם מותר אסור, זה ממש משהו מאוד ראשוני. אני אגיד שלעומת זאת, ויכול להיות הרבה יותר בעייתי הלכתית, הייתי במקום אחר שבו העברתי שיעור, ואחר כך היה ממש סמוך לסיום השיעור, התקיימה תפילת מנחה שם בבית מדרש, וידעתי שיש שם איזה עניין עם התפילה, אז ביקשתי רשות להישאר לתפילה, ואמרו לי בוודאי, ואיך שעכשיו לומדים, זה בית מדרש שלומדים בו נשים וגברים יחד, ואיך שהגיע זמן התפילה, אז פשוט כל אחד נעמד על מקומו, גברים ונשים, בלי מחיצה, והתחילו את התפילה, אישה תפסה את העמוד, כולל קדושה וכולי, במובן מסוים שם היה הרבה יותר טבעי, אגב הם לא היו צפופים, הם היו רווחים ולא הייתה איזה חוויה כזאת של באמת תערובת. אבל זה באמת רק עניין של של חוויה. אני חושבת שהדברים שמבחינתי יותר עומדים על הפרק זה באמת הדיבור על זה שלמשל על מבנה בית הכנסת. אני חושבת שנשים הן בוודאי חלק מהציבור, גם אם הן לא חלק ממניין. וכיוון שהן חלק מהציבור, צריך להיות לזה ביטוי במבנה של בית הכנסת, כולל במראה המחיצה למשל. אני חייבת אולי לשתף בזה שהתסכול הגדול ביותר שלי בעולם של לימוד תורה, היה כשלמדתי מסכת ברכות. שזה נשמע הזוי, כי כאילו זאת המסכת הכי נשית, הכי נלמדת, הכי בסיסית, והבנתי שיש שם המון דברים שאני לא מבינה, הייתי צריכה לפתוח את הסידור, זה, אני מתביישת להגיד, אבל הייתי צריכה לפתוח את הסידור ולחפש ולהבין על מה בדיוק מדובר,
והמקום שבו אני חווה ובורות מטורפת, זה בבית הכנסת, ומול כל העולם של הלכות תפילה, ואין שום תחום הלכתי אחר שאני יכולה להגיד עליו את הדבר הזה, ואני חושבת שזה נובע מהעולם שבו אני גדלתי, והעובדה שאני חווה אותה בכל פעם שאני מגיעה לבית הכנסת, שאני לא מצליחה לעקוב אחרי מה שקורה, מה נעשה שם, למה, איך, מה הלכה, מה סתם מנהג, מה... זה לא חלק מהעולם שלי, וזאת חוויה, בשבילי חוויה מאוד מאוד קשה, שהייתי מאוד רוצה שהיא תשתנה. ואני חושבת שזה בכוחנו ובידינו, אפילו בלי לדבר על קווים אדומים, כמו שאמרתי, זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מאוד בסיסי, יסודי, שמצריך תיקון, ואני משוכנעת שהוא תיקון עולם, הוא לא תיקון בשביל נשים, והוא לא תיקון פמיניסטי, הוא באמת נצרך מצד ההלכה. אני אסיים בזה, ואני מתנצלת כי אני צריכה לצאת ו... ממש לצערי, אז אני מתנצלת גם בפני חברתי תהילה שאני לא אזכה לשמוע. אני רוצה להוסיף שני דברים. אחד, שזה כבר יהיה בגדר דברי סיכום. אני חושב שא' היה מאוד חשוב לשמוע את הדברים שאמרת, את הרגשות שהבעת, גם במילים וגם במנגינה שבהם נאמרו. ואני רוצה גם להוסיף שאני מסכים בצורה מלאה לחלוטין שהנושא פה הוא לא נושא של נשים אלא של גברים ושל נשים כאחד. אני את הבעיה שאת הזכרת וציינת במיוחד, אני חש מדי שנה כאשר אני מגיע שבת אחת בשנה לבית המדרש במגדל עוז ובאות לתפילת שחרית בנות, עשרות בנות, מאות בנות, אבל עד שלא מגיע הילד בן ה-13 מהקיבוץ במגדל עוז להשלים עניין, אי אפשר להתחיל את התפילה. והדיסוננס הזה הוא מורכש. אני לא יודע מה הפתרון, ויש לי קווים אדומים, אבל את הזעקה אני חש, ואני את הכאב, ואת העובדה שזה לא כאב אישי של נשים, אלא כאב של המציאות ושל התורה. אני, יחד עם זאת, על הקווים האדומים כבר שאלתי, אז אני לא אחזור, אבל אמרת בסוף, כל קהילה תבחר את הקווים האדומים שלה, ואני רוצה לשאול, אם זה לא מסוכן מדי לומר, כל קהילה תבחר, כי אך, בסופו של דבר אנחנו נגיע למצב של קהילות מאוד מאוד רחוקות זו עם זו, שכבר לא יכולות למצוא אפילו את הדרך להתפלל אחת עם השנייה, האם החשש הזה לא קיים בעיניי? תכננתי כל מיני דברים להגיד, אבל רק ממה ששמענו, אני רוצה להתייחס לכמה נקודות. לגבי העניין אם זה מסוכן, אני זוכרת, אני חושבת שזה היה לפני יותר מ-20 שנה, באחד מכנסי קולך הראשונים, ששם בכלל לא דיברו על הדברים האלה, כי עוד דיברו על לימוד תורה לנשים, ועמד שם רב, אני תוהה אם הוא גם זוכר את זה, ומה הוא חושב על מה שהוא אמר אז, אבל הוא דיבר, דיבר ודיבר ודיבר על להגיד לנו כמה זה מסוכן ללמוד תורה, וכמה, בסדר, אתם רוצות ללמוד תורה? בסדר, אבל מסוכן מפה ומפה ומפה. וגם במשך השנים שמענו הרבה דיבור על סכנות ועל פיצולים. למשל, אם בנות ילמדו יותר מדי תורה, אז הם כבר לא יוכלו להתחתן עם כל מיני בנים מהישיבה הזאת ומהישיבה ההיא. אני לא חושבת שזה קרה, אני חושבת שיש בעיה של רווקות מאוחרת, ולימוד תורה לנשים לא זאת הסיבה לה. אז גם בעניין של הסכנה של התפצלות קהילות, אני לא כל כך חוששת. הנקודה האחרונה שרציתי להגיד, ואחרי זה אני אחזור לנקודות אחרות, זה שאני חושבת בסופו של דבר, דברים קורים באיזון בין מה שקורה בבית המדרש ובכנסים כאלה ובפוסקים שפוסקים הלכה לבין השטח. בשטח קורים כל מיני דברים, ויכול להיות למשל מדריך בחניך בסניף בני עקיבא שהורה וגם הוא לא יעלו על דעתם בשום פנים ואופן להתפלל בשום
מניין שיש בו איזשהו חידוש בהקשר של שיתוף נשים, אבל המדריך שלו כן מתפלל במניין כזה, הוא המדריך שלו בבני עקיבא, וזה קורה. ולכן אני חושבת שהפיצול הוא פחות, פחות גדול, והנח להם לישראל, אם אינם נביאים, בני נביאים הם, אני מאמינה שזה יהיה בסדר. אני גם חושבת שהרבה מהחששות שלנו קשורים לדגם מארצות הברית ולהבחנות שהיו שם, וכאן הדברים הם קצת שונים. אני רוצה להגיד שאמרתי לרב ביק שאני מסכימה עם מה שהוא אמר בחלק השני, לא בחלק הראשון, אבל אני מסכימה גם לזה, גם אליי הפתרון בדרך של תפילת נשים ופיצול הקהילה לקהילת גברים וקהילת נשים הוא פחות מדבר אליי. אני באופן אישי מעדיפה, אם יש לי תפילת נשים ויש לי מניין, אני מעדיפה ללכת למניין. ואם אני אלך לתפילת נשים ולא למניין, אני באמת מרגישה חבל לי. למרות שאני מכירה גם בדרך הזאת ובעוצמה ובחשיבות שלה כלפי הרבה חברות שלי. אבל אני חושבת שזה קצת בריחה מההתמודדות שעומדת לפתחנו, נשים וגברים ביחד, משפחות ביחד. אני מסכימה מאוד עם זה ש... יש בעיה גדולה במחויבות של נשים לתפילה בציבור. גם כואב לי מאוד, לא רק מה שאמרתי בסבב הראשון, אלא הנה, יש דוגמאות למחביר, פסח, כל עם ישראל מטייל, נגמר מסלול, נחל דליות במקרה, אבל זה בכל מסלול. גברים עומדים, מתפללים תפילת מנחה, הנשים שם, הן יושבות על הגדר, הן לא עכשיו מטפלות בילדים שלהן, הן לא מעלות על הדעת להצטרף למנחה, וגם אף אחד לא מזמין אותם. אז אני מאוד חצופה, ואני פשוט עומדת שם, ולא שואלת אף אחד, ולפעמים אני חושבת אם זה יוהרה או לא יוהרה, יכול להיות שיש עוד נשים שרצו, ומהסיבה הזאת הן לא עושות את זה, אבל אני רוצה להגיד משהו הרבה יותר כואב מסוף מסלול בנחל דליות. לקח לי, ולא הצלחתי, רק שחברו אליי כמה תלמידות יותר צעירות, לקח לנו יותר משנה להגיע לזה שבמכללת הרצוג, קמפוס נשים, שמתקיימת שם תפילת מנחה בציבור, יהיה לנו מקום. עמדנו בפתח, הצעד הראשון היה לבקש מהגברים שלא יסגרו את הדלת בחדר שהם מתפללים. הצעד השני היה להציע שאולי נמתח את החוט כדי, אני לא מעלה על דעתי במכללת הרצוג לבקש שום דבר של שיתוף נשים, אני יודעת איפה אני נמצאת ואני באמת חושבת שגדול לשלום, אבל לבקש חוט ולשים מחיצה, זה לקח עוד חצי שנה, ושיש שם וילון שהוא יותר מכובד מוילון מקלחת, זה לקח עוד 3 חודשים, ועכשיו יש את זה, ברוך השם, ועכשיו צריך להתמודד עם זה, שבדרך שקשה מאוד למצוא מניין של גברים, והתלמידות במסירות נפש רצות במרחבי הקמפוס לחפש את עוד 2-3 גברים, שבסוף מגיעים ויושבים כי הם כבר התפללו והם מין סטטיסטים כאלה, החפצה שם היא כלפי הגברים ולא כלפי הנשים. ואני חושבת שהמבוכה שאוחזת בכולנו, גברים ונשים בסיטואציה הזאת, היא בסוף תהיה הדרך לתיקון. ומתרחב ליבי, אני רוצה להגיד לרבנית אסתי, כשאני רואה את התלמידות של מגדל עוז, שברור להם שכשהן נמצאות במקום שיש תפילה, הם שם והם משתתפות בתפילה, ויש עוד הרבה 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 עבודה לעשות בדבר הזה. קודם נעשה את זה במקומות שהתפילה מתקיימת ממילא, ומשם הדרך לקום למניין, שאני מודה שגם לי יש דרך מאוד ארוכה בזה, היא תקרה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד 2 נקודות אם אני אספיק. איך עושים את השינוי בהקשר ההלכתי? אז אני שוב חוזרת לראש, כמו שהוא עבד בנושא שאילת גשמים, אני צריכה להגיד בכנות שלא עלתה בידו, שזה גם מעניין, אבל בכל זאת, זה עד היום דיון מתגלגל באוסטרליה ובכל מיני מקומות כאלה, בקהילה שלו הוא לא הצליח לעשות את מה שהוא רצה. ברובד הראשון צריך להראות מהי רוח הדבר, כן? שאילת גשמים במהותה קשורה לצורך בגשם. ברובד השני צריך להסתדר עם המקורות
הקודמים, וכאן באמת צריך יצירתיות שקיימת אצלו מאוד בעניין הזה, כפי שאמרתי, גם בהקשר שלנו, ברובד העקרוני צריך לשאול מה מאפיין קהל, מה הערך של דבר שבקדושה, מה זה בית כנסת, מה זה כבוד ציבור, ואחר כך צריך ברובד השני לראות בצורה יצירתית, זה לא ילך אחרת, מה ואיך אפשר לעשות. אז אני רוצה להגיד כאן נקודה אחת שאני חושבת שהיא נקודת מוקד ושהיא אפשרית, וזה הנקודה של כבוד הציבור. זאת נקודת מפתח, ולא נראה לי שכל כך קשה להתגבר על זה. זה מאוד דומה בעיניי לנקודת המפתח שהיה צריך להתגבר עליה בעניין לימוד תורה לנשים, של כל המלמד ביתו תורה, כאילו לימוד תפלות. תפלות זה גרוע מאוד, וזה היה חשש אמיתי. אני חושבת שהרבה גברים לא רצו ללמד נשים, כי הם לא רצו להיות כאילו מלמדת תפלות. אני חושבת שזה יותר קשה מכבוד הציבור, והצליחו להתגבר על זה. איך הצליחו להתגבר על זה? בכנות, בהבנה שהיום לימוד תורה גורם להפך מתפלות, ואותו דבר ההבנה שהיום אין פגיעה בכבוד הציבור משיתוף של נשים, אלא כנראה להפך. ועוד נקודה אחת שאני רוצה לומר, של איך יקרו הדברים. אני חושבת שלפני שמדברים על קהילה משתפת, צריך לדבר על קהילה מדברת. ומה שקורה בנוף איילון ובעוד הרבה יישובים, גם ביישובים בגוש עציון, אני חושבת שזה יותר מאפיין אפילו יישובים מאשר קהילות בעיר, זה שהקהילה לא מדברת. היא לא מדברת על שום דבר. היא לא רק לא מדברת על נשים, היא לא מדברת על איך, מה נעשה עם הילדים שלנו בבית כנסת, איך גם נביא אותם וגם לא יהיה רעש. היא לא מדברת על קינות בתשעה באב, באיזה אופן נשלב את השואה, ובאיזה אופן ננגיש את הקינות הלא מובנות בעליל לקהל. ואני חושבת שזה צריך להיות השינוי הראשון. אני עכשיו נמצאת בירושלים בקהילה שהיא גם משתפת, אבל עוד לפני כן היא מדברת. זה לא תמיד פשוט, זה אתגר, ויכוחים זה אתגר, אבל אני חושבת שזה אפשרי ושיש לזה רווח עצום, ושזאת הנקודה הראשונה שצריך לעשות אותה, ואז באמת כל קהילה בקצב שלה. תודה. טוב, אנחנו באמת, קודם כל תודה לרב ביק ולדוקטור אלי צור ולרבנית מיכל. אני רוצה לומר אולי משפט אחד לסיום. אם הרבה פעמים הרב ליכטנשטיין היה אומר על דיונים שחשיבות הדיון היא בעצם קיומו, אני חושב שכאן באופן מיוחד אפשר לומר שחשיבות המציאות שבה הקהל, גברים ונשים, באים ומתכנסים ושומעים דברים של גברים ונשים כאחד, השיח הזה הוא בעיניי עדיין בגדר החידוש וחשוב, שבעצם זה אני רואה כהמשך מורשתו של מורנו הרב ליכטנשטיין זצ"ל. תודה רבה.